בוקר טוב חבר'ה, תראו איזה דמויים, אתם רואים מה רשום 23, תורידו כמה שקלים, בשבילכם נעשה ב-19, תראו איזה דמויים חברים, תראו איזה דמויים, תראו איזה מינו עם קבלות, 19 שקל, זה רשום 18, נעשה ב-16, בבקשה, תראו איזה דמויים, תראו איזה פצ'נקו, תראו איזה דמויים חברים, תראו איזה יופי של דמויים, הנה אחד גדול, תראו, כל מה שאתם רוצים, אתם רואים את הפצ'נקו הזה רשום 22 שקל, בשבילכם נעשה ב-18. בבקשה, תראו איזה קירות של דמויים. אתם רוצים דמויים יותר זולים, בבקשה, יש פה ג'יגים, בלי סוף ג'יגים, דמויים, 8 שקלים, 10 שקלים, ג'יגים, 6 שקלים, בבקשה, 5 שקלים ג'יגים, 5 שקלים, ציקדות, אין ספור ציקדות ב5 שקלים חברים. 7 שקלים, נוריד ל5 שקלים. מה עוד? אתם רואים? 6 שקלים, נוריד ל5 שקלים. קדימה חברים, מרכז הדייג, קריית מוצקין.